ישבנו בסירקין מעל שבוע ימים וחיכינו למלחמה. כאשר יום אחד קיבלנו ידיעה שאכן יש לנו תפקיד, מאוד שמחנו וקיבלנו אוטובוסים, ירדנו לסיני ובשלב ראשון התארגנו שם ולא עשינו הרבה. אריק שרון התנגד למהלך הזה והוא החליט שהחטיבה שלנו היא זאת שתצלח את התעלה. הארמיה השנייה והארמיה השלישית כבר חצו את התעלה לכיוון שלנו, ומה שאריק שרון תכנן זה שאנחנו נחצה בין שתי הארמיות ואנחנו נסגור להם את הפתחים בצד שמאל וימין, מזרח, צפון ודרום, ואנחנו נמנע מהם את ההספקה וכך נחנוק אותם, את ההספקה של הארמיות. ואכן כך היה, זאת אומרת אנחנו יועדנו לצלוח את התעלה. איך התהליך התחיל? הגענו למקום מסוים בסיני, המפקד שלנו אספו את אתה זוכר את השם של המקום איפה שהגעתם? רק שנייה, לא, קודם היה ברפידי, שם באזור רפידים היינו כולנו, אבל משם התארגנו, קיבלנו את הידיעה שאנחנו מיועדים לצליחה, ואז אספו את כל הפלוגה, וכל מ"מ הקריא את השמות של אנשים שמיועדים לצליחה. ולמה זה ככה? לא כולם צלחו, כי לא היה מספיק סירות ולא היה מספיק זחלמים. לא היה מספיק כלים בשביל להגיע לתעלה. אז אני הייתי בין שנבחרו, לשמחתי או לצערי, אבל אנחנו ידענו שאנחנו הולכים למשימה של התאבדות. כי אנחנו ידענו מה זה אומר לעבור את התעלה. כשהמצרים כבר חצו עמוק לתוך, ידענו מה זה אומר לעבור את התעלה. כשהמצרים כבר חצו עמוק לתוך סיני. אז זה אחר כך. כשאנחנו קיבלנו, ברגע שאמרו לנו מי צולח את התעלה, מי בקבוצה של הצליחה, אז התחלנו לתרגם. כל אחד קיבל את כל מה שצריך, והתחיל לארגן ציוד לצליחה עצמה. וכמובן התארגנו על זחלמים, ואחרי שכל הציוד היה מוכן, זה כבר לקראת לילה, התחלנו לצאת לדרך. בדרך היינו צריכים לפגוש את הסירות שלנו. הסירות היו צריכות להיות באזור טסה. כשהגענו לטסה, התגלה לעינינו מחזה מאוד לא נעים, כי כל הרכבים שהגיעו מהתעלה עברו דרך טסה, והרכבים היו עמוסים בגוויות. זו תמונה כזאת סוריאליסטית שהגוויות מגיעות מכיוון התעלה, ואנחנו נוסעים לכיוון התעלה. אז אנחנו בערך יודעים איך אנחנו אמורים לחזור. אז זו תחושה לא נחמדה. אנחנו באמת, אחרי שחצינו את טסה, נפגשנו עם הסירות שלנו, העמסנו אותם על הזחלמים, ויצאנו לדרך. מיותר להגיד מה עובר בראשו של כל אחד שנמצא ברכב שנוסע לכיוון התעלה. כל אחד ראה את סרט חייו, כי כל אחד ידע שכנראה משם הוא לא חוזר. והנסיעה הייתה מייגעת וארוכה. לפנינו נסעו טנקים, היה פלוגה של טנקים שהובילו אותנו בין שתי הארמיות. שבצד ימין שלנו גם הייתה החווה הסינית, ששם היה דבר נוראי. החבר'ה שנלחמו שם אכלו אותה בגדול, נכנסו למרב אימים. שם היה איציק מרדכי, היה בכוח הזה. ואנחנו המשכנו בנסיעה לכיוון התעלה. כשהגענו לתעלה, הגענו עם טנק אחד. כל הטנקים שהיו בדרך וליוו אותנו, כולם הושמדו בדרך. ירדנו מהרכבים שלנו, הורדנו את הסירות והתחלנו לתארגן להצליחה. בשלב מסוים נפל פגז אחד. אזור הצליחה זה היה אזור שאריק שרון עוד הכיל אותו בעוד מועד. קראו לזה החצר, וזה מקום שאריק שרון הכיל אותו. ושם הגענו והורדנו את הסירות, והתארגנו לצליחה. המסנו את כל הציוד על הסירות, ובשלב מסוים שבזמן האחרון פתאום נחת פגז בינינו, לא גדול, אבל הוא פצע כנראה או הפחיד את הנהג שלנו שהיה מהנדסה ימית והוא ברח.
ואז נשארנו עם הסירה בלי הנהג. התארגנו על הסירה, וקיבלנו פקודה סירות ארם. כל מי שהיה בתעלה לפני זה מבין מה זה סירות ארם. סירה ארם זה לבלוט על הסוללה ולהיות חשוף מול המצרים. וזה מי שהיה במלחמת התשה ידע שאם אתה מרים את הראש מעל הסוללה אתה חוטף כדור. אז זה הרגע המפחיד לאללה. אתה חושב שזה הסוף. אבל כשום דבר לא קרה, עלינו עם הסירות על הסוללה, ירדנו לתוך המים והתחלנו לחצות. התחלנו לחצות, המנוע קבע לנו בהתחלה, הסירה הסתובבה אחורה, המ"פ צעק לנו, מה קרה איתכם? אמרנו, חשב שכבר אנחנו חוזרים, אמרנו, לא, יש לנו פה איזה בעיה. הוצאנו את השוטים והשארנו את הסירה, והמשכנו לחתור לכיוון הצד השני של התעלה. כשהגענו לצד השני של התעלה, חלק מהחבר'ה ירו לכיוון החוף, אבל למעשה לא היה צורך כי אף אחד לא היה שם. לא חיכו לנו. חצינו את התעלה, המ"מ שלנו שזה אלי כהן, ירד ראשון והוא הפעיל מטען על מנת לפתוח פריצה לשאר החטיבה. כי אחרינו, אנחנו עברנו כשש סירות ראשונות, אני הייתי בסירה הראשונה, ואנחנו היינו צריכים לפתוח ראש גשר עבור החטיבה. היית בסירה הראשונה? בסירה הראשונה. שחצתה את התעלה? כן. הייתי בסירה הראשונה שחצתה את התעלה. לפי הסכמה, אתה יכול לראות לפי הסכמה. יש שם 6 סירות, ואני הייתי בסירה הראשונה. חצנו את התעלה, פתחנו, המ"מ שלנו פיצץ איזה מטען, עשה פרצה, ואנחנו ירדנו מהסירות, סימנו את הדרך עם סרטי סימון, ואחרינו התחילו להגיע כל החטיבה. סירה אחרי סירה. באותו לילה כל החטיבה עברה לצד השני. והמלחמה הייתה לתפוס ראש גשר, על מנת לחסום את הארמיה השנייה ואת הארמיה השלישית. והמלחמה, שם התחילה למעשה המלחמה, כי המצרים גילו שאנחנו חצינו, התחילו להפגיז אותנו ולירות בעברנו, וזה היה לא נעים. החבר'ה שנשארו בצד השני עדיין בתעלה, הם חפרו בורות בעומק אדיר, והיו כאלה שנקברו חיים בתוך הבורות שלהם, כי ההפגזה הייתה שם איומה. ומי שמכיר את צרפאום, או מי שהלך לכיוון איסמעיליה, אז שתי הכוחות האלה התחילו להילחם לצדדים ולבנות ראש גשר. ואנחנו למעשה התמקמנו באזור הזה של תעלת המים המתוקים. שם נשארנו למעשה כל הזמן, ושם חטפנו את כל ההפגזות. ולמעשה, אחרינו, הלילה עבר עם ההפגזות וכל מיני אירועים לא נחמדים, אבל חיכינו ליום למחרת שגולדה הודיעה ברדיו שכוחות צה"ל חצו את התעלה, אנחנו היינו רק החי"רניקים היחידים. זה קצת הפחיד אותנו שהודיעו על כך כי לא היה לנו אף טנק. אבל למחרת הגיעו טנקים הראשונים, שהם חצו את התעלה לא על גשר, כי עוד לא היה גשר, על תמסכים. והטנקים האלה, הם קיבלו כל אחד משימה לחסל בסיס טילים. זאת אומרת, כל טנק קיבל מפה עם בסיס טילים ויצא לדרך. אני הסתכלתי עליהם כמו מלאכים, כי עד אז חיל אוויר לא נכנס להתקפות כי פחדו מבסיסי הטילים. ולמעשה טנקים אלה, 7-8 טנקים שחצו למחרת, הם אלה שעשו את העבודה, חיסלו את בסיסי הטילים, ומאז, מאותו רגע, חיל האוויר יכול היה להיכנס לפעילות. אנחנו נשארנו, הפלוגה שלנו, היו בתוך התקופה הזאת, היו שם מקרים של פציעות. האמת היא שהפלוגה שלנו זכתה בכך שהיו לנו כמה פצועים בלבד, לא היה לנו הרוגים בצליחה עצמה, למרות שחשבנו שאנחנו מתאבדים. כשהתמקמנו שם, התמקמנו בכל מיני עמדות של המצרים לשעבר.
וקראנו לזה שפניות כאלה, וקיבלנו הפגזה איומה של קטיושות וכאלה, כי הם קלטו שצה"ל חצה את התעלה ורצו לחסל אותנו, אבל אנחנו שרדנו. היו שם הרבה כוחות מהם, היינו אנחנו והשריון שפרץ קדימה. רק אחרי כמה ימים התחילו לבנות את הגשר, ואז התחילו להגיע כוחות נוספים של שריון וכוחות אחרים לתוך מצרים, והסתרו קדימה עד הקילומטר 101. שבסרט גולדה הוא מתואר יפה. איך אתה מרגיש היום לאחר 50 שנה מאז הצליחה? היום במחשבה לאחור, הרגשה היא מטורפת, כי אנחנו כנראה לא קלטנו לאן אנחנו הולכים. אנחנו הלכנו על משימה שהיא נחשבה כהתאבדות, לא חשבנו שנחזור, וכמו שאמרתי קודם, כל אחד ראה את סרט חייו במהלך הנסיעה לכיוון התעלה, ואנחנו, כל הקבוצה הזאת שצלחנו את התעלה, אנחנו עד היום בקשר, כי זאת חברות שנוצרה שקשה לתאר אותה. זו חברות של אנשים שאולי רק במלחמה כזאת אפשר לבנות קשרים כאלה. יש לך תובנות מאז? תובנות? אנחנו מרגישים ששינינו את פני המלחמה. זאת אומרת, אם לא היינו צולחים והיו כאלה שהיו נגד הצליחה, אז היינו אולי מושמדים, כי אם לא היו עוברים את התעלה ולא היינו חוסמים את הארמיה השנייה ושלישית ומגיעים עד קילומטר 101, שאז באמת המעצמות ביקשו הפסקת אש, הם התחננו לפני גולדה לעשות הפסקת אש. כן, שינינו את פני המלחמה, זה התובנות. אתה מרגיש שהיום יש אנשים אחרים, שאז היו אנשים אחרים? כן, אז היו אנשים אחרים, היו אנשים שהיו מוכנים למות בעד ארצנו. אנשים שהיו, כשקיבלנו את המשימה לחצות את התעלה, פנו עלינו חבר'ה שלא קיבלו את המשימה, שלא נכללו במשימה הזאת, הלכו והציעו לאלה שכן קיבלו את המשימה להתחלף איתם, כי ידעו שהם הולכים להרג. ואלה שהיו צעירים איתנו ואמרו, עזוב, לך יש משפחה, ילדים, בוא תוותר, אני אלך במקומך. כמובן שזה לא התבצע, אבל היו הצעות כאלה, וזה מרגש. אני עכשיו מדבר איתך והצמרמורת עוברת בגופי, כי זה מטורף. זה מטורף שהיו חיילים שהיו מוכנים למות בשבילך. רצו להתחלף איתך על מנת שהם ימותו ולא אתה. טוב, זה באמת מרגש. זה מרגש. לכן אנחנו קבוצה שאנחנו מחוברים עד עצם היום הזה. יש לנו מפגשים של אחד לכמה, וזאת קבוצה מאוד מאוד ייחודית. כן. היה לך את הכבוד להיות בקבוצה הזאת. האמת היא שכן. היה את הכבוד להיות בקבוצה הזאת. כן, עשינו סוג של היסטוריה. אם אתה רואה את הסרט היום, ראיתי את הסרט של גולדה, ושם מראים לך, זה דברים שלא ידעתי בזמן המלחמה, שגאריק שרון ביקש לחצות את התעלה, והיו שם אלופים, אמרו לו, לא, הם ישמידו אותך, אתה תחצה וישמידו אותך. והיום אני קולט איפה אנחנו היינו, כי הייתה כזאת סכנה, שאנחנו יחכו לנו מצד שני, ואנחנו נושמד. זאת הייתה גם תחושה לפני שעברנו, שאנחנו נושמד.